פה עם ורד. ורד, מה היית עושה עם מיליון שקלים ב-24 שעות? גו! בלי חתונה וכאלה? תמחוק את זה, תמחוק. אפשר למחוק את ה-10 שניות האחרונות? מה אני אגיד? אפשר שופינג, אתה בטוח? אוי, 24 שעות, וואי, וואי, אני בלחץ. אני וכל החברות שלי, תאילנד, משם לבורגס, חוץ לארץ. הייתי רוצה לצנוח. קודם כל, שאתה תגיע אליי. אני עולה 300,000, זה בכיף. 300? כמה נשאר לנו? 900, 306. 600. די עשרה, אתה מצליח לאחד. שלמה ארצי. אייל גולן, הופעה פרטית לגברת, שמעריצה אותו מגיל מאוד מאוד צעיר. אייל גולן, ניקח אותו איתי. נערוז אותו ואת עומר אדם. נגמר לך מיליון. ברגע שאמרתי על גולן, נגמר המיליון. מה היית עושה עם מיליון שקלים שאתה צריך לבזבז אותם ב-24 שעות? תדמיין. חצי אני, חצי אתה. יוצא לטיול מסביב לעולם. טס לסיבוב מסביב כל אירופה לכל משחק כדורגל אפשרי. ברצלונה, ריאל מדריד, ליגת האלופות, מכבי חיפה, עד הסוף. מבזבז כל הכסף רק לכדורגל. טס ליוון, מבלה. עכשיו איזה יאכטה בדרך עם הסוף שעולה ויורד סתם. לא, אני רוצה את הבחורות שמסתובבות שם, אני לא צריך. אוזניה חברה שלו יוצאת, הייתי לוקח אותה. בורו, בורו, זה נראה לי מיליון שקל אחרי הכל. נראה לי, זה לא יספיק לך, את חייבת לנו 100 שקל. הייתי מפנק את הכלבה שלי במלא צ'פנוקים. יואו, הייתי הולכת להופעה של שלומי שבת, אחרי זה של משה פרץ. נראה לי שגם הייתי עושה תניחה חופשית ובסוף מקנחת בחול. נראה לי הקריבים. איי, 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 זאת בחורה. נשאר לך עוד 200,000. מה את עושה עם עוד 200,000? זה נשאר. בגדים, אפשר? לא. בית? לא. אני לא יודעת. גייסת אולי? יואו, לחתונה שלי בעזרת השם. את מחזרת עונה? לא, אבל אני מחכה להצעה. לא, יהיה לך את מה, אני... מי שרואה. רגע, יראו את זה איפשהו? כן. אז אלון, קדימה. הוא יודע. סבבה.